עוד ועוד מדינות בעולם נכנסות לרשימה האדומה, וזה לא עוצר את הישראלים שנחושים לנפוש בחול, כפי שמעידות התמונות הללו מנתב"ג. איתנו כבר 3 טיסות בגלל השק הצבעים האלה. בסוף אנחנו נשארים פה. יוקר המחיה עולה. מלונות באילת דופקים מחירים כאילו אין מחר. בואו נפרנס, אנשים שלפחות דואגים, לוקחים מחירים סבירים, לא? תראי כמה אנשים נוסעים. היית מאמין? הנמל תעופה מפוצץ. אנחנו טסים לטורקיה. יש לנו 72 שעות. ברגע שמכריזים שהיא אדומה, 72 שעות לחזור. עד אתמול היה ירוק, כנראה מיום ראשון זה יהיה אדום, ולצערנו אנחנו ניכנס לבידוד של לערך שבוע כשנחזור ביום שלישי. מנגד, יש גם מי שמצא את עצמו בחוסר ברירה, מבטל את הטיסה. פשוט אתמול בערב, סוג של הורו לנו לבטל את הטיסה, כי באמת אין לנו אופציה לטוס, וכרגע אין לי אפשרות לקבל החזר כספי על האטרקציות שהזמנתי בספרד. אני לא יודעת אם נקבל כסף בחזרה דרך החברה שממנה הזמנו טיסה. מחצות בריטניה ודנמרק הצטרפו לרשימת המדינות האדומות. ביום ראשון יובאו לאישור המדינות, איחוד האמירויות, צרפת וספרד. הבעיה הגדולה שלנו שאומיקרון יודע להתפשט מאוד מהר. אם אנחנו נקבל פה בארץ היום את הקצבי הכפלה של דנמרק ושאנגליה רואים כרגע בזן האומיקרון, לא יהיה זמן לתגובה נאותה בארץ. הדרך היחידה לעכב היא לסגור את הדלת בפני כניסה מבחוץ. אנחנו כאן מנסים לצמצם ככל שאנחנו יכולים, אבל בצורה שקולה, מדודה, את הכניסה של האומיקרון לארץ. גם התחלואה הכללית היא ברמה נמוכה ואנחנו רוצים לשמור עליה ככה. ולמרות הדחיפות, בוועדת החוקה רוצים לתת זמן הערכות של כמה ימים לנושאים שמדינת היעד שלהם תהפוך לאדומה. הדבר לא צריך להיות בגדר שמועות. או שאתם כמה ימים טובים לפני הבאת התקנות לוועדה, תהיה אמירה ברורה של המדינה שאזרחים ותושבים שנמצאים שם שיערכו אם הם רוצים להקדים את החזרה, או שכשהתקנות תגענה לוועדה, ההמלצה שלי תהיה לדחות את התחולה שלהם ב3-4 ימים. ובזמן שהכאוס חוגג בנתב"ג, בענף התיירות זועמים על מתווה הסיוע לענף, המחייב הסבת מקצוע. לבוא עכשיו בגיל 45 ולהגיד לי בוא תעשה הסבה מקצועית, תקבל 2,500 שקלים בחודש, אני מפרנס 4 ילדים. מה אני אמור לבוא ב3 חודשים? איזה מקצוע שאמור לכבד את עצמי ולהתפרנס ממנו בכבוד? מה שאתה אומר לי היום זה בוא 2,500 שקלים בחודש תתפרנס ותסתדר. ובגזרת הקניונים, 24 שעות לפני החלת התו הירוק, נמשך הברדק סביב הניסיון להגיע למתווה מוסכם. היום התברר כי גם אם הוא יצא לפועל, זה לא יהיה לפני שבוע הבא. אני עוזב את הלקוח, אני הולך לכניסה של החנות ולבדוק את התו ירוק של בן אדם. רק תראו את התהליך, כמה זמן זה לוקח להגיע לכניסה ויציאה של החנות בשביל לבדוק את התו ירוק של בן אדם. אני הגעתי עכשיו לכניסה של החנות שאני חייב לבדוק את זה. ומה קורה עם הלקוח שנמצא כרגע בקופה והוא רוצה לשלם? כמה צוות צריך להביא לדבר הזה? זה מינימום עוד 2 אנשים, עוד 3 אנשים. לא יכול להיות שכל פעם הרשתות הם הקורבן של המגפה הזאת. ובינתיים בעלי הקניונים מבהירים, שום שינוי שהוא לא חזרה אל התו הסגול, לא מקובל עליהם.